אורלי סגל, ואני אימא של עידו ומאיה, לפני 4 חודשים, ואני מכירה את גבי כבר 3 שנים, זו השנה השנייה האינטנסיבית. אני משתתפת בקורס הורים השנה, וכמובן מקבלת ייעוץ מגבי באופן משותף. באופן כללי אני יכולה להגיד שגבי היא בן אדם מאוד מאוד משמעותי לי בחיים שלי. מרגש אותי אפילו לחשוב על זה כמה. המילים שלה, העצות שלה, הדרך שבה היא רואה את העולם ואת הילדים שלי בעולם. ומשתתפת בקורס השנה. מה הקורס נותן לי? קודם כל לגבי יש גישה מאוד סדורה לגבי הורות, והיא מאוד שמחה לשתף בה, וממש יש תחושה שהיא תשמח ללמד בכל מה שהיא יודעת. ויש לה הרבה מה ללמד, זה ממש כל תחום שבו היא פותחת, יש לה המון דברים שיש לה מה להגיד, וזה ממש כמו אוצר שאתה שמח שיש לך אפשרות לקחת חלק בו. הדרך שבה היא מחברת אצל הילדים באופן ספציפי, זה דברים שמלמדים ככה מהבשר החי, מה באמת אפשר לעשות עם הילדים בבעיות ספציפיות, באופן כללי. עכשיו גם זה שהיא עושה את זה בקבוצת הורים, וזה שהיא מאפשרת לכל אחד לפתוח את ליבו ולהגיד מה הבעיה שלו, ואנשים אחרים יכולים להגיד מה הם חושבים ובמה הם דומים או שונים לבעיה הזאת, ואפשר לראות, וזה נהיה ככה כמו איזה קהילה כזאת, קהיליית הורים משמעותית שעובדת ביחד. אפילו לי יש ממש הרגשה שהקבוצה נהייתה קבוצה עם כוח של קבוצה, כי זה באמת כבר הופך להיות משמעותי. הכוח הזה של הקבוצה, זה בעצם, זה נקרא הרצאה, אבל זה יותר כמו סדנה שגם גבי שומעת ולומדת ומשמיעה, וזה מין למידה הדדית כזאת מאוד יפה. כאילו לי יש ממש הרגשה שאני ככה לבד מדי בהורות שלי, והקבוצות הורים, חוץ מגבי שיש לה את הייעוץ התמידי, ואני... אז בואי ספרי לי על הייעוץ, מתי קיבלת ייעוץ מגבי? כל הזמן מקבלת ייעוץ מגבי. מהתחלת הדרך נכנסתי לגן. ממש יש איזה מין ליווי כזה, רק לא מזמן עידו נפרד מהחיתול, שהוא כבר בן 4 חודשים. הוא עשה את זה ממש בשיא הקלות כשהוא היה מוכן לזה בזכות גבי, כי אני הייתי נורא לחוצה למה זה לא קורה, וכשזה קרה זה היה ממש כמו שגבי מתארת, כמו... אמרתי, יש משפטים של גבי, כמו עלה שנושר, אז זה הולך איתי במוח, שזה באמת אני מרגישה כמו עלה שנשר, זה כבר אולי צריך את זה, והוא כאילו, תסתכל על זה, וכאילו זה איזה שיער שהוא מיותר לו, וזה פשוט מדהים, כאילו, איך זה נעשה נכון ויפה, וכאילו אפילו גבי, אני חושבת שאני עדיין מסתכלת על זה בתור קסם, והיא לגמרי מובן מאליו שכאילו הוא צריך להיות בלי חיתול עכשיו, כי ברור, כי... וואי, אנחנו אחרי זה, היא כל כך שלמה עם הדרך שלה, ולי זה עדיין נראה קסם. אבל עוד, נגיד, מאיה הייתה באיזושהי תקופה מאוד מאוד אומללה ועמוסה, וגבי יצא לתת לה זמן פרטי משלה יחד עם ערן, ובגלל שהיא עכשיו רוצה את הקשר עם ערן לחזק. ואיכשהו בנינו לזה שעה מיוחדת שהוא לקח אותה, וזה היה, זה ממש שינה את כל המצב. כאילו מאיה נהייתה הרבה יותר שלילית מזה, זאת אומרת, הייעוץ הוא נפטרה סבתא של ערן, ואנחנו ידענו על זה בשעה מאוד מאוחרת. אני התקשרתי ב-11 בלילה לגבי להגיד לה שהיא נפטרה, ואני לא יודעת מה לעשות. ישבה איתנו דרך הטלפון, דיברה על איך אנחנו נסביר להם, מה אנחנו נגיד להם. יש ספר בגן על מוות שאפשר להסביר לילדים, שהיא תיתן לנו את זה למחרת, ואנחנו נקריא את זה לילדים, ולשים לב לכל פרט קטן שהם אומרים. ממש, נתנה לנו ממש הדרכה מפורטת ומושלמת לאיך לעבור את הדבר הזה. אנחנו ממש הרגשנו שאנחנו הולכים
מצוידים עם מזוודה, שכל פעם אנחנו שולפים ממנה כלי, וכל פעם שהם אמרו איזה משפט, אנחנו ידענו בדיוק למה הם אומרים את זה, ואיך מה לעשות עם זה, וכאילו החזרנו להם את הפידבקים המתאימים, זה היה מדהים, כאילו זה היה, אנחנו נפעמנו, אנחנו תמיד נפעמים, אבל כאילו כל פעם אנחנו באותה תקופה הלכנו עם זה ליווה אותנו, לי זה נתן, איך עוזרים לילדים להבין מה קורה, ואיך זה מדבר באדמה, ומה זה, ואיך לספוג ריקושטים גם חודשים אחרי זה, כשזה עוד הלך, אז הזכרנו להם את מה שקראנו בספר, זה מדהים, זה מין איזה גוף ידע, אמרתי, גוף ידע מדהים שנוגע במיליון נושאים, ואתה יכול לקטוף את הפרי המתאים בכל רגע ולהשתמש בו ולאכול אותו, כאילו הוא בשל כבר מוכן, רק לאכול, זה מדהים, זה מדהים. וואו, אורלי, ממש תודה רבה.